בשבוע שעבר קיימה עמותת שמחה לילד שמסייעת ילדים חולים ולבני המשפחות שלהם מחנה חורף. בוקר טוב ליאיר ביז'ונר. בוקר טוב. שלום לך, ואתה חולה בסיסטיק פיברוזיס. כן, סיסטיק פיברוזיס, כן, CF. ולשחקנית שני כהן. בוקר טוב. ושניכם הייתם שם במחנה חורף. כן. אז בואו, אולי נתחיל איתך, תספר לנו קודם כל, מה זה מחנה החורף הזה שאתם עושים? מחנה החורף. שמחה לילד זה עמותה שאנשים קוראים לזה עמותה. אנחנו כבר קוראים לזה משפחה, כל מי שבפנים. בשבילנו זה באמת משפחה, והמחנאות זה פשוט מפגש של כל המשפחה המורחבת. ואתה נהנית שם עד כדי כך, אני יודעת שלפני, בעבר, רצית כבר די להפסיק את הטיפולים, הרמת ידיים, הלכת למחנה, והמחנה הזה שינה את הגישה. כן, אחרי, כמו שאמרת, לפני המחנה הפסקתי לעשות טיפולים כמעט לגמרי. זה מצב מאוד מסוכן. כן, כי בכל זאת זה מתיש כל הטיפולים. ואחרי המחנה, פשוט כשחזרתי הביתה, המשכתי לעשות, ובעצם התחלתי לעשות עוד פעם את כל הטיפולים כמו שצריך, בשביל שאני אוכל להגיע למחנה הבא במצב הכי טוב. עכשיו, תשמע, לא כל מי שמקשיב לנו יודע מה זה בדיוק הסיסטיק פיברוזיס. זו מחלה שבעצם, מה, הריאות שלך הן מתמלאות ואתה לא יכול לתפקד? הן מתמלאות לך, בעצם הן חוסמות את כלי הנשימה, ואם המצב הוא ממש גרוע זה עד כדי חנק, והמחלה גם פוגעת במערכת העיכול, אבל אצלי מערכת העיכול עדיין בסדר. ואתה היום במצב טוב, גם כי אתה עושה 5 אינהלציות ביום, שזה המון, וגם רוכב על אופניים במשך שעה. כן. כל יום. ויש כבר הישגים. כן. הבנתי. אוקיי, לנס אמסטרונג זה היעד? פחות או יותר, כן. שמור על האופניים, כי גנבו לו אותם. כן. שני, איך את מצטרפת לסיפור הזה? אני הגעתי במקרה למחנה שלהם, למחנה החורף שהיה להתקיים לפני שבוע. פנית שמאלה בעמק חפר בטעות, היית אמורה לקחת ימינה. משהו כזה, סיפור ממש... והגעתי לשם, ופתאום גיליתי עמותה מדהימה, מלאת שמחת חיים, מלאת אור, אנשים נפלאים. אז מה עשית איתם? שמחה אדירה. שמחתי לילד, זה פשוט לא יאמן, הם שם מלאים במורל ומצב רוח טוב, ורואים כזה את חצי הכוס המלאה. אבל איך את לא נתפסת לי כטיפוס מחנאי, אלא יותר כטיפוס בית מלוני? אני עובדניקית, אני נוסעת למדבר כל חודש לשישי שבת להיזרק. זה עכשיו טלוויזיה, היא חייבת... מדי פעם אני צריכה איזה צימר קטן לאיזון, בסדר. אבל לא, אני... נו, אז בואי תספר לנו באמת על הפעילות של העמותה. יש כמה... 3 מישורים אמרתי שהם נכון. פועלים. העמותה הזאת, זאת עמותה באמת שהוקמה לפני 4-5 שנים, במטרה לסייע לילדים שסובלים ממגבלויות פיזיות, אם זה מחלות כרוניות או גנטיות, אבל ברמה השכלית הם, אתה יודע, כמונו רגילים, וכן, הם משולבים במסגרות רגילות, אבל פה לפעמים יש בעיה, כי אתה מצד אחד מחפש מישהו שיבין אותך, שהוא כמוך לצורך העניין, ויש גם מגבלות, הם לא תמיד יכולים לצאת לטיולים שנתיים, וכאן נכנסת שמחה לילד, שבעצם נותנת איזושהי אלטרנטיבה, איזושהי מסגרת חברתית מקסימה, שמחלקת אותם גם לפי גילאים, נוצרות שם חברויות מאוד מאוד יפות, שיכולנו לראות את זה. כן. לך יש חברים באמת חדשים? לי יש חברים מהעמותה, שבעצם קיבלתי אותם במתנה, וזה לפעמים אפילו יותר חזק מחברים רגילים, כי אצל חברים אתה מחפש משהו משותף, והם באמת יכולים להבין אותך, כי גם להם יש סוג של מגבלה. ואתם מוצאים את עצמכם מדברים על המחלה ועל הדברים האלה, או על דברים רגילים, כאילו כשהמחלה זה משהו שהוא... משהו ברקע. ברגע כי הוא ידוע. מחלה זה משהו המגשר שאנחנו מבינים אחד את השני דרכו, ודרך זה מפתחים שיחה. ואז אתם מעודדים אחד את השני ללכת לעשות לרוץ ולהתאמן לעשות טיפולים, ולעשות ללכת ספורט. לעשות פיזיותרפיה, כן. מה נגיד אתה אומר לילד שהיה בעבר, נגיד כמוך, מתייאש מהטיפולים, רוצה להפסיק? אז זה קרה פעם אחת כבר שהתייאשה, ופשוט התקשרתי ודיברתי איתה, ועודדתי אותה, והסברתי לה כמה זה חשוב, ובאמת היא חזרה לעשות את הפיזיותרפיה. זה יוצא לי משהו טוב. חייבת גם לספר שאלי סיפר לי, המסמנכ"ל שלכם, על
שתי נערות, אחת במסגרת החיבורים האלה, אחת שהיא מבית מאוד חילוני ואחת מבית שהיא מאוד דתי, ודרך העמותה נוצר איזשהו חיבור מקסים, הן ישנות אחת אצל השנייה, החונכות התחברו, וזה... ואין ספק שזה חשוב כדי לעזור אחד לשני, כדי להתמודד עם מחלה שהיא לא פשוטה בכלל. יש חניך לכל חניך. שני ויאיר, תודה רבה. תודה לשניכם שבאתם. תודה. תודה. עוד מעט חוזרים. הפסקה.